את בעלי, פגשתם כבר? בארמון הצפוני? הוא סיפר לכם שהוא רצח אותי מאהבה? לא, זה מה שהוא סיפר לכם? גם אני רוצה עכשיו. אז בואו מכיר את השמות הגרסה שלי, אוקיי? טוב, אני מרים, אתה יכול לקרוא לי מירי. אני ממשפחת החשמלאים, אוקיי? תנו לי חטא! אני שאלת את המונים, טוב? תנו לי חטא! חטא! תנו לי שיר! תנו לי מר! תנו לי זין! הלו זה אחרי זה! אני מרים! יש! מצחיקה! אני ממשפחת החשמלאים! אחרי זה היום מקבלים מנוקיה חנוכה בכל מקרה הם בנו פה מדינה יהודית, אתם לא מבינים בכלל אבל כאילו לצערי מלחמת אחים הרסה את כל הממלכה החשמונאית ואם זה לא מספיק אז הגיעו גם הרומאים והמליכו את הורדוס הנחש אבל את הורדוס כאילו העם לא קיבל ויקבל אותו לא יקבל חלה לכם תאים איתכם עליך במיוחד אז כאילו לא קיבל אותו למה? כי הוא לא מסר רבי דוד מה אני מסתכל עלי ככה? אמרתי משהו לא בסדר? כי אמרתי זרע! אוקיי, אתה לא מתחיל לקחת מצחיק, בואו נרגע אז כאילו, אז לא קיבל אותו כי הוא לא מסר רבי דוד ובואו נסתכל עלי ככה, טוב? ואז הוא חיפש חיתון טוב ולצערי הרב הוא מצא אותי אני שייכת למשפחת המלוכה ביהודה ואבי כיהן כנשיא וכהן גדול הרי שהייתי חיתון טוב וחותנתי איתו אני חותנתי איתו והוא כך היה לחש לי מילות אהבה כמו שאתה לחשת לי מקודם זה סוד טוב אני לא אספר לי מה תדעי אז חולה לכם תאים איתכם עליך במיוחד אז כל הזמן היה לחש לי מילות אהבה אבל כשהוא היה נוסע לנסיעותיו לרומא הוא הורה לכלוא אותי ואף לרצוח אותי אם לא יחזור אם זה היה מאהבה או מצעד מחושב אני בחיים לא אסלח לו אני בחיים לא אסלח לו הוא רצח כמעט את כל משפחתי הוא רצח לי את אמא אבל שלי היו גם צעדים טובים נגיד חולה לכם תאים איתכם עליך במיוחד נגיד מלא צעדים טובים מלא בשפע נגיד צד שמאל תמיד היה מצטלם רק מצד שמאל מצטייר לא חשוב בכל מקרה היו לו עוד מלא צעדים טובים נגיד היה מה זה סקסי משה אתה אמרת לי מקודם שאני זה סוד נכון לא מספרת להם מופסי דופסי אז הוא היה מה זה סקסי מה זה אהב למנות מה שהוא היה ככה קטן אז הוא שיחק בלגו אגב אתה יודע מה ההבדל בין סקס ללגו נכון? אתה לא יודע מה ההבדל בין סקס ללגו? טוב, אז תמשיך לך לשחק בלגו הוא גם בנה את מצדה הוא בנה את מצדה וגם אחרי זה הוא בנה את בית המרחץ כרומאי טוב יימח שמו בן זו ואחרי זה השם הזאת בכל מקרה אז הוא בנה את הבית מרחץ שתמד מעט תיכנסו אליו, אוקיי? אז כאילו בבית מרחץ בחוץ 40 מעלות חום ואני יושבת לי במערומי כן, במילה ערומה יאלק חולה לכם תאים איתכם עליך במיוחד אז אני יושבת לי במערומי ועמד מים קרים מתפלגת לי כמלכה כן מלכה טוב ואז אתם עוד רגע תיכנסו לשם אז אני הולכת לספר לכם מה אתם הולכים לעשות שם וכל קרייני ש20 שנה בקבר התאמנתי עליו טוב חולה לכם תאים איתכם עליך במיוחד טוב אז מוכנים לכל הקרייני שלי? תיכנסו לחדר הראשון לא יצא לי טוב שם תיכנסו לחדר הראשון זהו חדר המבוא לא רוצה אוקיי שוב תמיד בפעם השלישית יצא לי הכל אוקיי? תיכנסו לחדר הראשון זהו חדר המבוא סוף בקו שחיכיתי לו שם תפשטו בגדיכם גברים ונשים גם יחד אגב אתה יכול לבוא שנייה בוא שנייה פה לשנייה אמרו לי שלפעמים מגיעים אנשים טיפשים אז אחד מגיע שאלה לעשות הדגמה שאני קוראת 3, 2, 1 תגיעים גברים ונשים תפשטו בכלל מה אמרה? שובו קוסמת יד ושזמרו שובו קטן אני יודעת תיכנסו חולה לכם תאים איתכם מה אתה רגע בי? מה אתה היה על גולן?
שלי הולכת. לא יודע, זה אוכל את הסוללה. אמרו לי שאסור לי לשקר, תעמוד פה שני יום. חולה עליכם, זהו, אמרו לי, אסור לי, המתרחבים האלה, אמרו לי שאסור לי להפיק את האמת, אפילו תעמוד פה שני יום. די איתכם, זהו, רגע, אוקיי, זה הספק הקפמת שנהנתי. אז לכו לכם, ואני אצטרף עוד מעט, טוב?